ים המלח בכל יום מאבד 600 בריכות אולימפיות. בכל שנה הוא יורד 1.20 מטר, המפלס שלו. בים המלח העניין הוא שכל פעם שאתה נכנס בחדש, אתה לא באמת נכנס לאותו מקום. אתה בעצם רואה את השינוי תוך כדי. לקחנו לעצמנו את החירות לקחת ממנו ולקחת ממנו, ועכשיו הגיע הזמן להחזיר לו. זה המסע שלי. המסע שלי זה לעצור את הדבר הזה ולגרום לו לחזור. אז אמרתי, טוב, איך מצילים ים? אני לא יודע. אבל אם אני אתרכז בזה ואעבוד בזה, אז כל מה שמסביב יעזור לדבר הזה לקרות. בפעם הראשונה שהגעתי לים המלח, עוד לא הכרתי את המקום, וכשירדתי מהאוטובוס, זה היה סצנה מאוד מוזרה. המעבר הזה מהכביש, הסואן, אחרי 100 מטר פתאום שקט, מקום אחר לגמרי, סדקים בקרקע, בוץ, בורות, בולענים. זה היה משהו מאוד מיוחד ומהפנט. זאת אומרת, הבנתי באותו רגע שאני נמצא במקום שהוא שונה ומיוחד. הסרטונים שלי הפכו להיות ויראליים ברשתות החברתיות, עשרות מיליוני צפיות, עמודים בינלאומיים מאוד גדולים שמבקשים ממני להעלות את הסרטונים אצלם, קיבלתי תגובות בכל שפה אפשרית. הים הזה זה הפשרה הכי טובה בין רב חובל למשפחה. אתה מבין? אני גם בים כל יום וגם בבית כל יום, ולא פעם ב4 חודשים. פשרה נהדרת. עכשיו, להגיד לך שההתמודדות פה עם עסק בים המלח היא קלה, ועסק בדיוק כמו שלי, שמצריך גישה לים, היא מאוד לא קלה. הגישה לים זה מאוד לא מובן מאליו. אתה יודע, באים אנשים, יורדים בחוף, עולים לסירות, אבל הם לא מבינים שאני כל חודש משקיע כמעט 5,000 שקל בכל הזמן לרדוף אחרי הים עם החוף. בכל חודש יש לי 60 סנטימטר קו חוף חדש. הים הזה, כשנציל אותו, הוא לגמרי יציל אותנו.